ערב בחדשות 20, דרמה ברגע האחרון, שעות לפני תחילת הסגר, כינס ראש הממשלה נתניהו דיון חירום עם שר הבריאות ועם פרופסור רוני גמזו. מיד נשמע אם יהיו שינויים בהנחיות ומתי ייכנסו לתוקף. ראש הממשלה ייתן הצהרה ממש בדקות הקרובות. סקר ערוץ 20, מי המועמד המוביל לראשות הממשלה ומי המפלגה הגדולה ביותר לו היו מתקיימות בחירות היום. הותר לפרסום, השב"כ חשף תושבת מזרח ירושלים שעבדה בספרייה הלאומית וגויסה על ידי כוח קודס האיראני וחיזבאללה. ערב ראש השנה, אנחנו נהיה בשידור ישיר עם התפילות בכותל המערבי. חדשות 20, מתחילים. שלום לכם וערב טוב. בעוד 18 שעות אמור הסגר להיכנס לתוקף. ברגע האחרון נתניהו מתייעץ עם ראשי מערכת הבריאות על הידוק הסגר. הלל ביטון רוזן כתבנו, שלום. שלום. אני מבינה שבעוד זמן קצר ראש הממשלה אמור לתת איזושהי הצהרה לתקשורת. על מה מדובר? הידוק הסגר עכשיו, אחרי החג, תוך כדי? כן, אז קודם כל אנחנו מדברים ככל הנראה על אחרי החג. אין צורך להכניס את עם ישראל לפאניקה. אבל יחד עם זאת אנחנו כן יכולים לבשר בשורות שהן פחות טובות. בדיונים בתוך המועצה לביטחון לאומי מדברים על הכרזת מצב חירום אזרחי בעורף, מדברים בהחלט על דברים שהם לא פשוטים עקב עלייה בעשרות ואולי אפילו יותר מזה חולים קשים כבר בימים הקרובים. אנחנו רואים הערכות של חוקרי האוניברסיטה העברית שעד עכשיו די דייקו בתחזיות שלהם, שמדברים כן. על עלייה מהירה של חלילה של מספר החולים קשה. של כן, של מספר החולים הקשה. דיברנו היום עם אחד החוקרים שחתום על זה, גם אוניברסיטה העברית, גם הדסה, בית החולים הדסה בירושלים, שבאמת עשו פה סקר מעמיק, ומדי יום עוברים על הנתונים. זה לא איזשהו מחקר ארכאי, והם מדברים על תחזית מאוד מאוד קודרת שמדברת על בין 1,000 ל-2,500 נפטרים, וזה בעובדה שיוטל סגר כללי, שהם מסייגים ואומרים שחשוב מאוד להישמע להוראותיו, שמדובר על דבר שפשוט הולך להציל כאן נפשות. יתרה מכך, על פי אותו מחקר שלהם, הם אומרים שיש להדגיש את הקריטיות של מניעת הדבקות בין דורית. זה אומר שכל מי שמתכנן ללכת ולעשות את החג עם סבא וסבתא, הדבר הזה עלול לסכן את חייהם. בימים האחרונים יש זינוק מאוד מאוד משמעותי בתחלואה. אני מסבר באמת את האוזן ומזכיר שאם היינו ב-3,000 לפני כשבוע, היום אנחנו כבר על 5,500, ומדברים על כך אותם חוקרים. שבעוד 10 ימים אנחנו צפויים להיות במספרים של 6,000, 7,000, ורק במשפט, חשוב שתבינו, שהתרחיש האופטימי של תמותה הוא 0.5%. התרחיש הפחות הוא יותר לאזור האחוז. כל מי שרוצה יכול לעשות לבד את החישוב, 46,000 חולים פעילים, שזה רק מזנה כל יום בכמה אלפים, להכפיל את זה ב-0.7, אנחנו מגיעים למצב של הרבה מאוד אנשים שלצערנו עלולים לאבד את חייהם עקב מחלת הקורונה. עכשיו אנחנו שומעים בתוך עמנו, אנחנו חיים ושומעים על הרבה מאוד אנשים שמתכוננים להפר את הסגר, לעשות כל מיני תרגילים וטריקים כדי לנסוע בכל מקרה. מצד שני, סקר שלנו דווקא מביא תמונה מעודדת. על פי הסקר של ערוץ 20, 90% מהנשאלים אמרו שהם מתכוונים לציית, ורק 10% אמרו שהם מתכוונים שלא לציית. אז אני לא יודעת אם אנשים חוששים שהמידע שהם יגידו יעבור, או שבאמת מדובר בתמונה מעודדת. צופנו היקרים, אני מאוד מאוד מקווה שהסקר פה הוא מדייק, ואפילו פחות מזה, שיהיו עוד יותר אנשים. ההוראות הללו שממשלת ישראל מטילה, מצילים חיים. אני באמת קורא לצופים בבית ששומעים אותנו, אנחנו ערב ראש השנה, עם ישראל צריך לקדש את החיים, לא סתם מדינת ישראל הולכת לאקט שהוא לא נעים, והוא יכול באמת לפגוע בכיסם של הרבה אזרחי ישראל, ועל כן תכף ארז צדוק ידבר, ויש גם לזה פתרונות, אבל דגל האדום שהרימו בבתי החולים הוא אמיתי, הוא מוחשי. גם המחקרים מראים את זה, גם המודלים של משרד הבריאות מראים את זה, וגם ראש הממשלה תכף ירחיב על זה בעצמו. אנחנו באמת נמצאים פסע ממצב בו יהיו אי ספיקה בבתי החולים, וההתמודדות עם המחלה והטיפול בחולים ייפגע משמעותית. אנחנו ממש לא רוצים להגיע לשם. בוא נראה דברים שאומר היום גם שר הבריאות וגם הפרויקטור פרופסור רוני גמזו. הנה. אני גם רוצה להגיב למשהו ששמעתי, שיש רופאים מומחים
אני לא מזלזל בזה, שאומרים שאין היגיון אפידמיולוגי גדול בכלל לשמור על 500 מטר מן הבית. נכון, ההדבקה ב-500 מטר או ב-600 מטר היא אותה הדבקה. יש היגיון חברתי וניהולי ברור מאוד בהנחיה הזאת. ואני קורא לכל האזרחים לשמור על ההנחיה הזאת. כי בלי זה כולנו נתחיל לבקר את המשפחות, לטייל ברחבי הארץ, ללכת לים, ללכת לפארקים, והתוצאה תהיה לא נזק אישי לשר הבריאות, למשרד הבריאות או לממשלה. התוצאה תהיה המשך של אותן הגבלות שאף אחד איתנו לא רוצה. לא בנינו את התשתיות הנדרשות בזמן הסגר הראשון. רצוננו לחזור לשגרה גבר על ההיגיון. יצאנו מהסגר הראשון במהירוצי, באופן לא אחראי ולא מבוקר. וגם כשהנגיף חזר להקות בנו, בחרנו להתעלם ממנו והגבנו, כן, באיטיות ובאופן מסורבל. בחודשים האחרונים היינו עדים להתקהלויות המוניות והתנהגויות משולחות רסן. להחלטות חשובות שבוששו להגיע או בוצעו באופן מסורבל. כן, למנהיגי ציבור שלא בלטו בדוגמה האישית ולא ראו נכוחה את המצב ולא התעלו מעל הסתכלות צרה. המלצתי לממשלה להגביל את חיי השגרה שלנו, כל האזרחים, לכל התקופה הקרובה. ונכון, יש בה גם חורים, בייחוד עבור מי שרוצה להקם את הכללים. ואני מקווה שזה לא יקרה. כן, פרופסור רוני גמזו, מכה בין השאר על חטא של ההנהגה שלא השכילה לצייר את מצב החירום האמיתי, כמו שהיו צריכים לעשות הרבה קודם שהגענו למצב התחלואה הקשה. אנחנו עכשיו לסקר הפוליטי של ערוץ 20, סקר שבוצע על ידי מכון מאגר מוחות. הנתונים מעניינים מאוד, בואו נראה. סקר ערוץ 20, לו היו נערכות היום הבחירות, למי הייתם מצביעים? אלו התוצאות במנדטים. הליכוד במקום הראשון עם 29 מנדטים, ימין השנייה עם 21 מנדטים. יש עתיד תלם 16 מנדטים, הרשימה המשותפת עם 15, כחול לבן עם 10 מנדטים בלבד, ש"ס עם 9 מנדטים, יהדות התורה וישראל ביתנו עם 8 מנדטים כל אחת, ומרץ עם 4 מנדטים. לא עוברות את אחוז החסימה, העבודה, הבית היהודי, עוצמה יהודית ודרך ארץ. מצטרף אלינו עכשיו מתי טוכפלד, פרשן פוליטי של ישראל היום. שלום, ערב טוב. ערב טוב. אז אנחנו רואים המשך מגמה של ירידה של הליכוד מ-37 מנדטים, פה אצלנו ל-29 מנדטים, והתחזקות של ימינה. זה דבר משמעותי בעיניך? כן, אני חושב שזה הסקר הראשון שהליכוד יורד בו למעשה מתחת לסף ה-30 מנדטים. זה נתון דרמטי, ובעצם אנחנו רואים בסקר הזה חיזוק של המגמות שראינו בסקרים הקודמים מאז, בוא נגיד, בשבועיים, שלושה, אולי אפילו ארבעה האחרונים, שבהם הליכוד רק נחלש, וימינה לעומת זאת הולכת ומתחזקת. תראי, זה דבר מדהים, שתי המפלגות נמצאות בסקר שלכם עכשיו, בקידומת 2. מי היה מאמין שדבר כזה יקרה? אם היה צריך עוד הוכחה לסיבה שבגללה נתניהו העדיף לוותר על אותה תחנת יציאה שהייתה לו, ב-23 באוגוסט, וללכת הלאה, להמשיך הלאה עם הממשלה הזאת, למרות הביקורת, למרות שהממשלה לא עובדת, למרות כל הסיפור המשפטי ואבי ניסנקורן שלא מאפשר לו לזוז מילימטר בסוגיות המשפטיות, למרות זאת המשיך עם הממשלה, הזאת, והסקר הזה למעשה מסביר היטב את הסיבה, גם הליכוד בקידומת 2 וגם הבית הימינה, כן. סליחה, בקידומת 2, אמנם זה 29 וזה 21, אבל כן, מתי, הלל, אנחנו בעצם, אם נדבר רגע על הגוש, הגוש מתחזק. הגוש מתחזק, וזאת מגמה שקרתה מלאחר הבחירות, שהסקרים הראשונים כבר הראו 61, 62 לגוש הימין, היום אנחנו אומרים 67. כאן בסקר שלנו, ימינה והליכוד ביחד מגיעות ל-50 מנדטים. מדובר באמת על אמירה מאוד מאוד ברורה,
חושב שעם ישראל היום ששוכן בארצו הבין שבסופו של דבר דרושה ממשלת ימין, ומכאן באמת עולה השאלה, האם נתניהו ככה שרואה את הנתונים לפניו, רואה מספר סקרים במספר ערוצים, כאשר הוא מסתכל עם פניו קדימה לדצמבר, האם הוא באמת יחליט להמשיך עם אותה ממשלה, או לחלופין לפרק אותה והלכת למהלך של בחירות? אני חושב שהאופציה השנייה היא הרבה יותר ריאלית. מתי טוכפלד, מה אתה חושב? מה נתניהו עושה עם הנתונים האלה? אני חושב שבסופו של דבר קשה עדיין לדעת עכשיו. נתניהו ינסה אולי לייצר עוד תחנת יציאה נוספת, אולי במרץ, לעוד סיבה של תקציב שבעתיהו יוכל ללכת לבחירות, אבל בוא נגיד כך, הרוטציה הולכת ומתקרבת. בחודש דצמבר, הזמן המועד האחרון להגיש תקציב לפי החוק החדש, כן. התנאים הרבה יותר גרועים מאשר שהיו לו באוגוסט. כן. המשפט עומד להתחיל בינואר, ועוד דברים נוספים. אז אני רוצה, מתי, שנראה עכשיו את תוצאות הסקר לגבי השאלה, מי מתאים יותר להיות ראש הממשלה, הנה. מי לדעתכם המתאים ביותר לכהן כראש הממשלה? בנימין נתניהו במקום הראשון עם 41% מקולות הנשאלים, נפתלי בנט במקום השני עם 23%, יאיר לפיד עם 19%, בני גנץ רק 11%, וגבי אשכנזי עם 6% בלבד. כן, נצרף לנתונים האלה את הרעיון הדי תוקפני שנותן בנט לברדוגו בישראל היום, שצפוי להתפרסם מחר, והוא אומר שהוא אייפון 12 ונתניהו נוקיה והתבטאויות כאלה. אנחנו רואים הרבה פעמים שבנט חזק בסקרים, אבל מתכווץ בכביסת הבחירות. נכון, אני חושב ש... גם בשאלה להתאמת רשות הממשלה, תשימי לב מה קורה פה. לא ראינו אף פעם שמועמד מהימין, הוא במקום השני, הוא זה שבעצם מתחרה בנתניהו בשאלת המועמד המתאים לרשות הממשלה. תמיד היה זה מועמד השמאל. עוד דבר שנתניהו מרגיש מאוים ממנו, כי עם השמאל הוא יודע להתמודד, הוא יודע להציג את זה כמדיניות שקויה, הוא יודע איך לתקוף את השמאל, כן. וגם כשתוקפים אותו משמאל, פחות מרגש אותו. לעומת זאת, מתקפות מימין, זה דבר שהוא לא מורגל אליו, ובהחלט מדיר שינה מבחינתו. מתי טוכפלד, תודה רבה, והנתונים האלה בהחלט מעניינים. אנחנו לעניין הבא, איך נערכים במשק להסדרי העבודה במגזר הציבורי, בתוך הסגר. ארז צדוק, פרשננו הכלכלי, ערב טוב. כן, ערב טוב. זו הערכות רצינית גם במגזר הפרטי וגם במגזר הציבורי. נכון, במגזר הפרטי אנחנו יודעים כל העסקים שמקבלים קהל נסגרים, עסקים שלא מקבלים קהל ימשיכו לפעול. במגזר למרות הציבורי... למרות שיש עסקים רבים שעדיין יכולים לפעול, כמו מרקולים, בתי מרקחת. כן, יש החרגה, אופטומטריה, אופטומטריסטים. וטרינרים. כל השירותים שנחשבים לשירותים חיוניים שמקבלים קהל, יכולים להמשיך להיות פתוחים תחת אותו תו סגול. אבל מי שלא חיוני נסגר, חדרי כושר, מסעדות, בתי מלון, רשת ישרוטל הודיע עכשיו על סגירה של כל המלונות שלה, כל הדברים האלה נסגרים. במגזר הציבורי, שר האוצר ויושב ראש ההסתדרות מגיעים להסכמה ש-50% מעובדי המגזר הציבורי לא יגיעו לעבודה. זה נשמע דרמטי, אבל זה לא. הם ימשיכו לעבוד או מהבית, או שימצאו להם מקורות עבודה חלופיים, או מקומות עבודה חלופיים. מי שלא ימצאו לו יצא לסוג של חל"ת וימשיך לקבל 70% משכרו. צריך להגיד שכל ההסדר הזה הוא עד היום האחרון, של עד סוף חג סוכות בעצם. מדובר פה בסך הכל בשבעה ימי עבודה מלאים, כן. שבהם מתקיים ההסדר הזה, לא דרמטי. בכל מקרה המשק הוא אמור להתכווץ בחגים מבחינת לפחות המגזר הציבורי. המשק יתכווץ... במגזר הציבורי אני לא יודע כמה הוא התכווץ, אני לא יודע כמה מהעובדים באמת יצאו לחל"ת ויקבלו 70% מהשכר. רוב העובדים ימשיכו לעבוד רגיל ויקבלו את השכר, בין אם זה מהבית ובמקומות אחרים. יושב ראש ההסתדרות ממהר לשמוח שהם נכנסים תחת האלונקה, זה לא ממש נראה ככה. ארז צדוק, תודה רבה לך, ושנה טובה. שנה טובה. העניין הבא שהותר לפרסום לפני שעה קלה, יסמין ג'אבר, תושבת העיר העתיקה, ירושלים, עובדת בספרייה הלאומית. היא בכלל מחבלת שפועלת עבור כוח קודס האיראני וחיזבאללה. קובי פינקלר עם הפרטים.
עוד התפתחות שמביא לנו השבק היום הזה, בדבר בהצהרה של תושבת מזרח ירושלים, תושבת העיר העתיקה, שעובדת בספרייה הלאומית בירושלים, בספרייה הלאומית העברית באוניברסיטה העברית בירושלים, יסמין ג'אברי, והיא למעשה קשורה לחיזבאללה. כבר משנת 2015 היא מגויסת לחיזבאללה דרך הרשתות החברתיות, הם מגלים את הפוטנציאל שיש בה יכולת לאגד נשים נוספות, ואכן היא כבר מוזמנת גם ללבנון בהתחלה במסגרת מסווה של קשרי סטודנטים, לאחר מכן מגיעה לטורקיה, והתפקיד המרכזי שלה לארגן נשים בייחוד סטודנטים וסטודנטיות, כדי להביא מידע על כל מיני מקומות ואתרים בישראל. בסופו של דבר, שירות הביטחון הכללי עוקב אחריה בשנים האחרונות, ואומר לי גורם בכיר בשירות הביטחון הכללי, זה מלמד עד כמה עמוקה התשתית של הארגונים של האיראני בישראל. כולל מי שהיה בעבר, קאסם סולימני, מפקד משמרות המהפכה, הוא זה שתכנן את הדברים הללו. עכשיו עובדים על הנושא הזה, בנושא הזה, גם משמרות המהפכה, גם כל המיליציות האיראניות לסוגיהם, כדי לנסות ולפתח עד כמה שיותר תאים ותשתיות של הארגונים האיראניים בישראל, עוד חשיפה של שירות הביטחון הכללי בשלהי תפשין פי. כן, בהחלט, מלמד על היכולות המוצלחות גם של שירותי המודיעין הישראלים. אנחנו להפסקה קצרה של פרסומות, מיד אחר כך צפויה הצהרה של ראש הממשלה, מיד חוזרים. עכשיו לשאלה איך המשטרה וכוחות הביטחון יאכפו את הסגר לנוכח הכוונה של רבים, כך נראה, להפר אותו. איתנו בעניין הזה שניים, סגן ניצב אסי אהרוני, סגן דובר המשטרה, שלום לך, ואלוף משנה שגיא ברוך, מפקד מחוז דרום בפיקוד העורף, שלום גם לך. ערב טוב. אסי, ההנחיות מאפשרות לכל מיני אנשים לנסוע למרות הסגר, מי שהוא עובד חיוני, מי שגם אפילו לא עובד חיוני, עובד פשוט, מי שצריך לטפל באדם שזקוק לו וכולי וכולי. איך המשטרה באמת תוכל לאכוף את ההנחיות? תראה, ראשית המשטרה ערוכה עם אלפי שוטרים, כמעט 6,000 שוטרים ואלף חיילים שיתגברו אותם ויסייעו להם באופן שיפרסו בכל רחבי הארץ. זה נכון, יש מגבלות, יש הרבה מאוד הקלות. ההקלות האלה נולדו, כך אני מבין, כדי לאפשר לאנשים לצאת לצרכים חיוניים, ובאמת אנחנו מצפים שכל אחד יצא לצורך החיוני וישמור על ההגבלות האלה ככל שהוא יכול כדי להשיג את המטרה. נכון, הציפייה שלך והציפייה שאנחנו כאן מבקשים מהצופים בבית זה באמת להישמע להנחיות פשוט מהטעם הפשוט שאנחנו רוצים לשמור על החיים שלנו ועל חיי היקרים לנו. אבל עכשיו לשאלה של השוטר שעומד במחסום, איך בפועל זה קורה? תראי, השוטרים תודרכו, התקנות, בואי נתחיל עם זה, התקנות עד לרגע זה עדיין לא אושרו במלואן. אנחנו מבינים את המתווה, מבינים את ההנחיות שיש, עדיין מתנהל דיון בוועדת חוקה, אבל אנחנו כבר התחלנו להוריד את זה כלפי מטה לשוטרים. השוטרים מתודרכים, יפעלו עם הרבה מאוד שיקול דעת, עבודה מאוד מושכלת. אני אעשה לך את החיים קשים. בשמחה. עוצר שוטר ומשפחה שחוזרת עכשיו מהחג ומספרים שהם בדרך לעבודה. מה עושים? הרי לא תשלח אותם אחורה, נכון? מה יעשו? תראי, קראנו למבצע שלנו, המבצע המשטרתי, אחריות מנצחת. ולא בכדי. בסופו של דבר, אני חושב שהכל תלוי פה באחריות האישית של כל אחד ואחד, המחויבות האישית, הערבות ההדדית. אכיפה לבד לא תוריד את התחלואה, לא תצמצם את התפשטות הנגיף. אני חושב שהתפקיד של כל אחד ואחד מאיתנו זה להסתכל עכשיו פנימה, לחשוב איך הוא נשמע להנחיות ולא איך הוא עוקף אותם. אפשר לעקוף את ההנחיות, אפשר לרמות את השוטרים, אי אפשר לרמות את הנגיף. יפה, אלוף משנה שגיא ברוך, מה ההערכות של פיקוד העורף בתחום? אנחנו פיקוד העורף נערכנו כבר מרגע שהודיעו על הכוונה להטיל את הסגר ביום שישי. דרך אגב, אם אתם רוצים שוטר שיפחיד בדרך, תשימו את סגי, רק מהקול שלו אני ישר נעמד את דום. נערכנו כבר בשבוע לפני בעצם בתכנון והגברת ממערך הבדיקות במשך כל השבוע האחרון, דרך ישיבות בכל הרשויות המקומיות על מנת לתכנן ולנתח מראש את הפערים שעלולים להיווצר עם אוכלוסיות חלשות יותר, לתת מענה מראש לכל הצרכים של האוכלוסייה על מנת שאפשר יהיה לקיים את הסגר. נערכנו עם עשרות חיילים, מאות חיילים
שהסתובבו ברשויות המקומיות וביצעו הסברה על מנת לעבוד. זהו, אז בעצם חיילי פיקוד העורף לא הולכים לעסוק בשום אכיפה, אלא רק בהסברה. פיקוד העורף לא עוסק באכיפה, עוסק בהסברה ועוסק במתן מענה לרשויות המקומיות על מנת שאפשר יהיה לתת לאזרח את כל מה שנדרש על מנת להטיל עליו את האחריות לבצע את מה שמותר. אז לצורך העניין, אם ברשות מקומית אחת רואים קבוצה של בני הגיל השלישי שלא יכולים עכשיו לצאת ולרכוש לעצמם דברים בבית מרקחת, כאן נכנס פיקוד העורף. ודאי, ודאי, זה גם לא יפתיע אותם, כי ביצענו מיפוי מקדים של אותם מקומות. אנחנו יודעים להגיד שאנחנו צופים ונערכנו, חברנו לאותם מקומות, דיברנו איתם, אנחנו צופים את מה היו הקשיים שהם עתידים להתמודד איתם, ותפרנו לכל אחד מהדברים האלה מענה. אנחנו נמצא בשטח בסדקים בכוחות מאוד מאוד גדולים, על מנת לתת מענה לכל אירוע כזה, או אירוע אחר מתפרץ שאנחנו לא מכירים אותו כרגע, מחלוקת מזון למקומות שכאלה ואחרים שהתקשו בהם, ודרך מתן מענה לתרופות. עכשיו, פיקוד העורף בדרך כלל נערך למצבי מלחמה שפוגעת בעורף, אבל כבר לפני חצי שנה, כשהנגיף הזה נכנס לחיינו, נאלצתם ברגע האחרון להכין איזשהו טול, מה עושים כשמתמודדים עם הנגיף. האם כבר יש איזה משהו מאוד מסודר? לכל רשות יש נציג פיקוד העורף, יש חיילים? בכל רשות. או שעדיין יש הרבה בלגן וכניסה של גורמים אזרחיים? בכל רשות יש נציג שנקרא יקלר, זה נציג קישור לרשות. הוא יודע לחבר את הרשות הזאת לגורם הנפתי, שזה המפקדה הממונה שלנו שנמצאת על כל מרחב כזה, עד שזה מגיע לרמת המחוז ולרמת הפיקוד. הקמנו מפקדה משימתית, מפקדת אלון, שעסוקה בקטיעת שרשראות ההדבקה, וכדי לתת מענה לצורך הדחוף שנוצר במדינת ישראל עם ההתמודדות עם הנגיף הזה. היו פה דברים שהיה צריך לפתח אותם. ולהתקדם איתם. אנחנו בשלבים מאוד מאוד מתקדמים של הדבר הזה. כל מערך קטיעת השרשרת ההדבקה ומערך החקירות קיבל דחיפה מאוד מאוד גדולה קדימה בשבועות האחרונים ובימים האחרונים. והייתם צריכים לשם כך להיעזר במיקור חוץ, לקחת חברות חיצוניות שיסייעו לכם בעצם בהרמה שלה. גייסו גם אזרחים לטובת הדבר הזה, גייסו מתחקרים מהאזרחות, אבל ההובלה היא של הפיקוד ביחד עם משרדי הממשלה, ביחד עם משרד הביטחון. המפקדה היא כבר פעילה, היא מאוד מאוד אקטיבית, והרגישו את התוצאות שלה בזמן הקרוב. גם ריבוי הבדיקות זה כתוצאה מפעילות המפקדה הזאת. סגן ניצב אהרון, אני רוצה להראות לך משהו. בוא נראה את זה על המסך. תשימו לב גם אתם. זו מפה שמפרסמת המשטרה עם הנקודות שבהם יעמדו שוטרים כדי למנוע מכם להפר את הסגר. לא יודעת, אני לא אשת מודיעין, אבל זה לא נראה לי הדבר הכי הגיוני לעשות, אם אתה רוצה שאנשים באמת יופתעו. א', אנחנו לא מחפשים להפתיע אף אחד. אנחנו עובדים בשיתוף ובשקיפות אל מול הציבור. מה שראית פה זו מפה של אגף התנועה, שמדברת על הצירים הבין עירוניים, שבהם ניידות התנועה הארצית ייפרסו. המטרה היא באמת שכל אחד יחגוג בביתו, עם המשפחה הגרעינית שלו. יש גם איסור לעבור מבית לבית, אפילו לא לבית של השכן, גם במרחק שהוא קטן, מ-500 מטרים, כל אחד צריך להישאר בביתו שלו. לא צריכה להיות תנועה בכבישים, אבל גם אם תהיה, אנחנו נמצאים שם. כמה העובדה שכמו שאתה אומר, עדיין הסיפור הזה נידון בוועדת חוקה בכנסת, אנחנו שומעים שיש ישיבות ברגע האחרון, כמה הדבר הזה קשה לניהול כשמורידים את זה לשטח? השינויים הדחופים. בסופו של דבר אנחנו כבר פחות מ-24 שעות לפני התחלת המגבלות. עדיין אנחנו שומעים על שינויים. בדרך לפה כבר שמעתי שבוחנים להגדיל את המרחק מ-500 מטרים ל-1,000 מטרים ביציאה מהבית, להתעבררות או לכל מטרה מהמפורטות. אבל אנחנו לא ממתינים לזה, אנחנו לוקחים כבר את ההוראות הקיימות, מתחילים להוריד אותם כלפי מטה. צריך מהר מאוד לעבוד, לתרגם את ההנחיות, את ההגבלות, את ההקלות, להנחיות לשוטרים, בסוף השוטר פוגש את האזרח. כן. גם האזרח בסופו של דבר צריך להבין מה רוצים ממנו. וצריך להגיד, בסגר הקודם, כשראינו עימותים של אזרחים מול שוטרים, שוטרים מול אזרחים, זה בדרך כלל היה מסירוב להציג תעודת זהות. אין סיבה לעשות את הדבר הזה. מה שנקרא, אם כבר עשיתם את העבירה,
חבל להתעמת עם שוטרים, ומקסימום קיבלתם קנס, נכון? אני צודקת? לגמרי. כי זה כבר עבירה על החוק, לא להציג את עצמך או לא להציג תעודת. הזדהות זו עבירה על החוק, ובחשד לעבירה, אז זה סתם גורר את אותה סיטואציה למעצר, וזה מיותר, אבל אנחנו לא רוצים להיות שם. כן. אנחנו רוצים להיות למען הציבור ולא נגדו. סגי ברוך, אולי לסיום משפט שלך לאזרחי מדינת ישראל? קודם כל נגיד שנה טובה, ושתהיה לנו שנה בריאה, ושנה שנצלח את האתגר הזה. חשוב לי להעביר את המסר שהדבר הזה הוא בידינו. כל אחד יקבל את האחריות האישית על עצמו, יוודא את סביבתו הקרובה ואת סביבתו היותר רחוקה, לא יעסוק באיך אפשר להתחמק מהסגר הזה, אלא יבין כיצד הסגר הזה מצליח לתרום לנו, וביחד, ביחד ננצח, ביחד נדע ימים טובים מאלה. אלוף משנה סגי ברוך, מפקד מחוז דרום בפיקוד העורף, תודה רבה. תודה רבה גם לך, סגן ניצב אסי אהרוני, סגן דובר המשטרה, ושנה טובה. שנה טובה. ועכשיו, להיערכות צה"ל לתרחישים אחרים בגזרות השונות, קובי פינקלר פגש את האלוף מוטי ברוך, מפקד הגייס המטכלי, לשיחה ברמת הגולן, סמוך לגבול סוריה, הנה. ועכשיו, בערב ראש השנה תשפ"א, עלינו לרמת הגולן כדי להצטרף לעוד אחד מעשרות התרגילים שעורך צה"ל, הפעם בקורס מג"דים מ"פים, כאן ברמת הגולן, על כל הפעילות הרחבה של זרוע היבשה, על כל הפעילות הרחבה של אגף ההכשרות בצה"ל, וכמובן הגייס המטכלי שבראשו עומד האלוף מוטי ברוך, שתכף נשוחח איתו כאן ברמת הגולן, בתרגיל עצמו, בשטח עצמו, כדי לראות את המוכנות של צה"ל על כל יכולותיו, גם בדרום, גם בפיקוד המרכז ובעיקר בחלק הצפוני של מדינת ישראל. בואו נצטרף לאלוף מוטי ברוך. אנחנו רואים את התרגיל הגדול אחרי 5 שבועות. צה"ל ערוך באמת למלחמה? מיטב ידיעתי, כן. צה"ל ערוך למלחמה. אני שמח שביקרת פה בתרגיל וראית שאנחנו מקפידים להתאמן. במקרה הזה בהכשרה של מפקדי פלוגות ו... גדודים, אבל זה נכון גם ליחידות המילואים של צה"ל וגם ליחידות הסדירות. צה"ל מתאמן ומכין את עצמו למלחמה. אנחנו נמצאים עכשיו ברמת הגולן, אל מול החזית הסורית, אל מול לבנון. נפצעת גם בלבנון לפני 23 שנים, נתת חלק מעצמך גם כן. זו אותה מציאות, אנחנו יודעים לקראת המלחמה הבאה, או שאנחנו מתרגילים את המלחמות הקודמות? זו לא אותה מציאות, בלא מעט פרמטרים הדברים כמובן השתנו. אחד האויבים מאותה תקופה, ודאי אם אנחנו מדברים על לבנון, על חיזבאללה, התעצמו, גם באמל"ח, גם בשיטות הלחימה. אני לא חושב שההשוואה היא נכונה, והאתגרים היום, אני חושב שהם הרבה יותר גדולים ומוכוונים למרחבים האורבניים, שזה דבר כמובן שהוא מאתגר אותנו מבחינת לחימה, אבל אליו אנחנו נערכים. ואז אני מוכר לשאול אותך ביושר, אנחנו נמצאים פה מול שטח חשוף לחלוטין, הנה מאחור אני, אנחנו רואים את הטילים ברמת הגולן, את הטילים גם בטף, את הטילים בטט שלא רואים אותם, אולי אנחנו באמת לא מתכוונים למלחמה נכונה. כאן הכל לשלב ורגוע, מה שם באמת קורה? כן, אנחנו קודם כל עושים הכל בשביל לדמות עד כמה שניתן את מצב האמת, כפי שאנחנו מגדירים למצב המלחמה. אנחנו מתאמנים גם בשטחים אורבניים. התמונה הזו פה היא חלקית. מה גם שהשטח הזה, שאמור להשיג שירות מסוימת, בסיסית במקרה הזה, בשטחים, מה שאנחנו קוראים סגורים, זה לא שטח מדברי כמו שאתה רואה. גם התרגיל הזה שצפית בו בהכשרה בסך הכל בסיסית, זה אימון של צוות קרב פלוגתי במקרה הזה, עם כלל המרכיבים, החי"ר, השריון, ההנדסה. זה היה רלוונטי בהיקפים ושיטות לחימה מסוימות בסיני, וזה רלוונטי בהתאמות לשטח הבנוי, וזה מה שאנחנו עושים. זה נדרש שאנחנו מתאמנים בשטחים האלה. אתה מפקד כל ההכשרות וכל האימונים בצבא. במה שונה ההכשרה עכשיו, סוף 2020, סוף תשפ"א, לעומת ההכשרה, לדוגמה, אפילו לפני 2-3. לא הלכתי אחורנית כמו שביקשת, כן. עד 73. קודם כל עשינו שינויים. אני חייב להודות, ההכשרה הזו שאנחנו נמצאים בה בעבר, פיקעתי על קורס מפ"א עם הגדים,
אנחנו עד לפני 6 או 7 שנים עוד קיימנו תרגילים שהיו מוכוונים לחזית רמת הגולן. אפשר לומר ביושר, כבר שנים אחרי שהאתגר שם זז. אנחנו עשינו חזרה את ההתאמה, הכשרות הן מאוד מוכוונות אל המתאר, גם בזירה צפונית, בדגש על לבנון, וגם על לעזה. זה המתאר שאנחנו צופים, מתרחשים, מדמיינים ונערכים אליו. אנחנו בימים של שלום, השבוע הסכם שלום, זה משנה לצהל? לצהל באופן ישיר אני לא חושב שזה צריך לשנות משהו במובן שהאחריות של צהל. האחריות של צהל להיות גם מוכן וגם נכון למלחמה. אז מהבחינה הבסיסית הזו לא. מניח שיהיו לזה השלכות, ואני גם רוצה לקוות שטובות. מה זה בעצם הגייס המטכלי שעליו אתה מופקד, חוץ מאשר ההכשרות והאימונים? הגייס מטכלי, גייס זו מפקדה משימתית למלחמה, ליום פקודה. מפקדה שמבוססת על אנשי מילואים, מנוסים, שביום פקודה אמורה לקבל כוחות. כמובן שאנחנו מראש מסמנים ומכינים גם אותם. הדבר הזה יכול להשתנות במצב או בשינוי של המצב, אבל אותה מפקדה תפעיל תחת, במקרה הזה פיקוד הצפון, כוחות מתמרנים לביצוע משימה. עד כמה אתה מודאג היום בפתח שנת תשפ"א מאפשרות של הסלמה או הידרדרות? אני לא מודאג, כי אנחנו מסתכלים בעיניים פקוחות לטעמי על המציאות. מבינים את האתגרים, מבינים את ההזדמנויות ומנצלים אותם, וגם את הסיכונים שבדבר, ולכך נערכים, גם בפיקוד צפון ובכלל צה"ל. בעבר הקורונה מאוד, בתחילת הקורונה לפחות, סיירתי בפיקוד הצפון, מאוד עזרה לאימונים, כיוון שכל החיילים היו מורכזים יחדיו. חצי שנה שלא התאמנתם, זה לא משפיע לצבא? אני כבר הדגשתי בדבריי בשיחה קודמת, חזרנו להתאמן. אכן במרץ אנחנו עצרנו את האימונים, ברור לכולם גם למה, בגלל מצב התחלואה. למדנו גם את הדבר הזה, לא הכל פתור, אבל איך לנהל אימונים, גם לסדיר, גם למילואים, ודאי לקיים את ההכשרות, אותם לא עצרנו אגב בשום שלב בנוכחות הקורונה. חיילי מילואים היום נהנים כבעבר, או שמה הקורונה, יש כאלה שבלי פרנסה, איך פותרים את כל המציאות? חיילי מילואים נהנים, כן. אני יכול להגיד שאנחנו אימנו כבר מספר חטיבות. ההתייצבות היא התייצבות יפה. אנשים באים, רוצים לשמור על הכשירות שלהם, מבינים את החשיבות של צהל חזק, שמבוסס על כוח מילואים שחייב להיות כשיר, ואני חושב שזה בצד האחריות של כל אחד האישית, של כל אחד ואחד מהלוחמים והמפקדים במילואים. בגלל זה התשובה היא כזו. לא אומר שאין אתגרים, אנחנו מכירים אותם, איפה שאפשר או ניתן לעזור או להתחשב, אנחנו כמובן עושים את זה. האיומים של נסראללה בעת האחרונה, אנחנו נגיב, תערוך אליהם? פיקוד הצפון וגם צהל ערוך נכונים לכל התפתחות, ואני חושב שגם אם תהיה כזו, אנחנו נגיב בעוצמה. נאחל כמובן שנה טובה. ברמה הלאומית, גם סגסוג, גם ביטחון, ומכאן כל אחד והשאיפות שלו שתהיה שנה טובה. תודה רבה. מגבלות הקורונה פוגעות קשה ביהודי התפוצות, שלפעמים הקשר היחיד שלהם עם הקהילה היהודית והיהדות מתקיים בחגי תשרי. שוחחתי על הנושא הזה עם הרב אליהו בירנבאום, עם ראש מכון עמיאל, אור תורה סטון, של חתימת הסכם השלום, הרעיון נדחה, אבל לא רצינו לוותר על הדברים החשובים. בואו נשמע. שלום, ערב טוב, שרן. אז תספר לי מה המשמעות, באמת אין תפילות, או זה מצומצם מאוד, פשוט סוגרים בתי כנסת. כן, הבעיה היא לא רק הבעיה של המקום, אלא כפי שאת מכירה ויודעת, החגים היהודיים בכלל, ובמיוחד ראש השנה ויום כיפור, הם לא חגים דתיים ליהודים בחוץ לארץ. ליהודי שאיננו דתי, שאיננו מסורתי. הוא יותר חג זהותי, חג של שייכות, חג של משמעות.
יהודי בסך הכל צריך כל מיני נושאים שיחזקו את הזהות היהודית שלו, והחגים האלה, ולא כל החגים, אלא שופר וכל נדרי ונעילה, דברים מסוימים, אלמנטים מסוימים בתוך החגים, הם יוצרים את החיבור היהודי, שהיום הוא כל כך קשה. ולכן השנה שאנחנו בעצם עומדים לראות שינוי בבתי כנסת בעולם היהודי, נראה לי שאנחנו הולכים גם לראות שינוי בזהות היהודית. שזה, אני מניחה, מאוד מאוד כואב. גם כאן זה קשה, אבל באמת בחוץ לארץ המשמעות היא הרבה יותר חזקה. מה עושים? אני מניחה שיש פתרונות יצירתיים, כמו שהם מנסים למצוא כאן, אולי אפילו מצליחים יותר שם. כן, הפתרונות קיימים בעקבות הבעיה. תראי, המצב בקהילות השונות הוא תלוי במדינות. יש מדינות שלא מרשות לפתוח בתי כנסת, כמובן גם כנסיות ומסגדים. למשל השנה בפרו, בקולומביה, בקוודור, בקיטו. בתי הכנסת יהיו סגורים, פשוט אין בתי כנסת. ומניין בחוץ לא רלוונטי. לא קיים, לא קיים, קודם כל בגלל הסכנה שבדבר. בחוץ לארץ אי אפשר לגשת לפארק ולהתפלל, צריך לבקש רשות מהעירייה, מהארגונים השונים. יש בזה גם חשש מבחינה אנטישמית, אבל נראה לי שמעל הכל יש גם בעיה, הייתי אומר, מנטלית. יהודי רוצה בית כנסת. גם כשהוא לא בא לבית הכנסת או הוא בא פעם בשנה, הוא רוצה בית כנסת. ולכן במקומות האלה אין תפילה. הבנתי שבברצלונה למשל מצאו פתרון די מעניין, שאולי היה צריך לאמץ גם כאן. בברצלונה עומדים להתפלל בראש השנה בכמה מניינים, אבל ביום כיפור התפללו בתיאטרון הלאומי, או למשל בשטוטגרד בגרמניה עומדים להתפלל במרכז המוזיקה המקומית. בלונדון אמורה להתקיים בשופר, בראש השנה אמורה להתקיים תפילה, אירוע שופר באצטדיון הגדול. איך לא חשבו על זה כאן, לעשות תפילות באצטדיונים, לנסות לעשות קפסולות, היה אפשר באמת לעשות הרבה מאוד דברים יצירתיים. לעמיאל יש שליחים, רבנים צעירים יותר ופחות ברחבי העולם. הם לא חזרו הביתה, נכון? לא, השליחים... אז מה המשמעות שלהם שם, בימים שבתי כנסת סגורים, איך הם בכל זאת יכולים... להיות כתובת עבור היהודים. השליחים של מכון שטראוס עמיאל, יש רבנים, מחנכים, שליחי תנועות נוער, כולם נשארו במקום. הם הפכו להיות לחלק מהעוגן של הקהילות היהודיות, ולמשל עכשיו לקראת החגים הם בונים אלטרנטיבות. להתפלל באצטדיון זה נשמע מוזר, כשבעצם המטרה היא רק לשמור על מרחק, לא מסיבות אחרות. אבל הם יוצרים את הרעיון הזה, מקיימים תפילות למשפחות. הם עוברים ותוקעים כמובן בשופר מחוץ לבתים. בוא נדבר על שאלות הלכתיות שעולות בעקבות הקורונה, גם כאן בארץ ובעולם היהודי בכלל, ואני מדברת איתך לא רק כמי שעומד בראש ארגון עמי, אלא באמת כרב שפוסק. למשל, תקיעת שופר. יכול להיות שזה עלול להיות מסוכן, לא? שופר אין מסכה. נכון. תראי, הסכנה היא קודם כל בהיותנו ביחד. זה נשמע מטורף. בדרך כלל אנחנו רוצים להיות ביחד ולהתקבץ ולהתקהל. והנה במצב הזה של קורונה וממילא בחגים, הכל הפוך. אז איזה דברים הלכתיים משתנים או אפילו שינוי רדיקלי שלא היה קורה לולא הקורונה? אנחנו כתבנו במכון שטראוס עמיאל עם צוות המכון, כתבנו מדריך לרבנים בחוץ לארץ. הנושא הראשון... שאנחנו עוסקים בו, והיום כל הרבנים בארץ ובעולם עוסקים בו, זה קיצור התפילה. עכשיו, את צריכה להבין שקיצור התפילה זה לא דבר שהוא פיקוח נפש. יש פיוטים, יש מנגינות. אבל עצם העובדה של חשיבה על שינוי, על תפילה בסגנון אחר, בקיצור, בפחות זמן, בפחות מנגינות, הוא יוצר, הוא דורש מודעות ותודעה אצל הרבנים והפוסקים. אז לסיום, מה הנחית לעשות עם השופר? עם השופר. יש כאלה שאומרים לשים מסכה על השופר. אני לא אוהב את הגישה הזאת. נכון שהלכתית זה לא משנה את קולו של השופר, או לפחות לא באופן משמעותי. אבל אני רוצה שראש השנה יהיה יום שמח, עד כמה שאפשר. את מכירה אותי, אני משתדל להיות אופטימי ושמח. אז אם אנחנו נתחיל לחסות את פתח השופר העליון עם מסכה, זה בעצם להעמיק עוד יותר את העצב, את המגפה, את הקושי שיש בשנה הזאת, וזה יכול גם לגרום לצחוק וגיחוך.
ולכן אני, למרות השינויים, למרות שהשנה הרבה מאוד יהודים לא יגיעו לבית כנסת, נראה לי שאנחנו נמצאים בפני פרשת דרכים. כן. אני לא רוצה שתבטיחי לי שתרעיני אותי בעוד חודש אחרי החגים, אבל אני מרשה לעצמי להתנבא שמשהו יקרה אחרי החגים. משהו יקרה. כלומר, יש פה פרשת לטובה דרכים. לטובה או לרעה? אני לא יודע, אבל כלומר, יש פה פרשת דרכים. כלומר, אתה אומר, או שרבים יעזבו, או שרבים יתחזקו. נכון, או שאחר כך מעניין. יהיה יותר צורך וירצו עוד יותר להתקרב, או שאנשים ימצאו את הדרך ליהדות יחידנית ולא ליהדות כן. קהילתית, וכמובן שאנחנו חוששים מכך. תקופה משונה, זה ברור. הרב אליהו בירנבאום, תודה רבה שהיית איתנו, טובה. ושנה טובה ומתוקה. חזרנו, אנחנו נערכים לחגוג בסגר. איך עושים את זה בקהילות היהודיות באיחוד האמירויות? סולי וולף, נשיא הקהילה היהודית באמירויות, נמצא בדובאי, שלום לך. סולי, שומע אותנו? סולי וולף, נשיא הקהילה היהודית באמירויות? לא. אוקיי, אז אנחנו נצא להפסקה קצרה, ננסה לארגן את זה, מיד חוזרים, וגם מסיבת עיתונאים של ראש הממשלה נתניהו, כבר חוזרים. במשרד הבריאות מוטרדים מאי הציות להנחיות שנראה כאילו הולך להיות בסגר הקרוב ומעלייה בהדבקה בעקבות כך. הלל ביטון רוזן שוחח עם המשנה למנכ״ל משרד הבריאות, פרופסור איתמר גרוטו, נשמע את הדברים. פרופסור איתמר גרוטו, ערב טוב. ערב טוב. אז מדינת ישראל חוזרת לסגר בעוד קצת פחות מ-48 שעות. בוא באמת תסביר לנו מה הביא את משרד הבריאות להחליט שזה הצעת שאין מנוס ממנו. תראה, אנחנו קודם כל רואים את העלייה במספר החולים, שזו עלייה ממש מעריכית, כמו שאנחנו כבר לא אוהבים להשתמש בביטוי הזה, אבל באמת אנחנו רואים קפיצה מיום ליום זה עולה. זאת אומרת, זה התחיל, היינו במצב יציב של 2,000, פחות או יותר למשך תקופה, ואז זה פתאום עלה ל-3,000, 4,000, 5,000, ואתמול היה כבר 5,500. בצד השני אנחנו רואים גם עלייה במספר החולים הקשים, במספר הנפטרים. אנחנו צופים שהמצב זה רק יחמיר, ומספר החולים הקשים שיופיעו בשבוע, שבועיים הקרובים, גם אם נעשה את הסגר, החולים האלה כבר נדבקו, נראה עלייה גדולה מאוד בתחלואה, ואני חושב שזה הסיבה העיקרית לכך שהחלטנו שנכון כרגע להחריף את הצעדים בצורה דרסטית. בסופו של דבר, אנחנו מבינים שהסגר שאנחנו הולכים להיכנס אליו, זה לא בדיוק מה שרציתם, גם סגן השר, גם דוקטור אלרועי, למעשה טוענים שבמתכונת הנוכחית של הסגר לא בטוח שהוא באמת יצליח לצמצם תחלואה. תראה, אני חושב שהכל תלוי בעצם, מבחינת אם משווים אותו גם לסגר הקודם שהיה במרץ אפריל, אין הרבה הבדלים גדולים. יש אולי סגר מעט יותר נושם. הוא יותר נושם, מעט יותר, אבל בסוף, גם אז וגם היום בעצם אנחנו צריכים להישען על בסוף העינות של הציבור. וכמו שבסגר הראשון אנחנו באמת ראינו שהציבור נהנה בצורה מצוינת. באמת שיתוף פעולה מתוך ערבות הדדית ואנשים לא יצאו מהבתים שלהם. אני מצפה שגם כאן בסוף נתנהג כולנו בצורה הזאת וככה גם זה ייראה. אתה מצפה, אבל למען האמת גם ממלא מקום המפכ"ל וגם על פי סקרים שמתבצעים כעת בציבור, רוב הציבור גם לא תומך בהליכה לסגר וגם איבד את האמון בעיקר במי שמנהל את המערכה, למה לדעתך זה קורה? תראה, אני חושב שבאמת הדבר הסיבה העיקרית לאובדן האמון זה פשוט הקושי של ההתמודדות היומיומית עם הנגיף הזה. הוא כל פעם מפתיע אותנו מכיוון אחר, אנחנו סוגרים איזה פינה אחת והוא מגיע מהצד השני. זה מין אויב כזה שהוא גם לא נראה ולא נודע, ולכן באמת יש שינויים במדיניות שלנו שלפעמים די דחופים. זאת אומרת, יכול להיות לפעמים תוך יומיים אנחנו משנים את ההחלטה, זה היה גם בפעם הראשונה וגם עכשיו, כן, רואים שינויים דרמטיים שקורים תוך יומיים שלושה, ולכן נוצר איזה, בגלל שאין קו אחיד, עלול להיווצר איזה חוסר אמון. אבל אני יכול להבטיח שאנחנו באמת כל הזמן מסתכלים על נתונים, ולפעמים גם בעצמנו משנים את דעתנו מיום ליום, זה יכול לקרות. מה הסיכוי שבאמת הסגר יארך יותר משלושה שבועות? קשה מאוד לומר כרגע, אני חושב שבאמת אם אנחנו נעשה את הצעדים הנכונים ובסוף באמת ישמר סגר אמיתי, כלומר באמת אנשים
לא ייצאו מהבתים, או ייצאו באמת רק למטרות החיוניות שבהן שהם הוגדרו, ויקפידו באמת להישאר בבית. זה המסרים שעשו גם בעולם, בהרבה מקומות שעשו סגר, אמרו, עדיין היה פרסומות רבות, להישאר בבית. אז המסר הוא להישאר בבית, ככל שזה יוקפד יותר, אנחנו נראה באמת סיכוי גדול, שאנחנו נצליח לבלום את זה עד סוף החגים. בסופו של דבר, אנחנו מהמדינות הבודדות שולחות לסגר שני, איך אנחנו באמת ניצא ממנו, כשניצא ממנו בעזרת השם, עם פחות טעויות אקוטיות שעשינו בסגר הראשון? מה משרד הבריאות למד מטעויות העבר שהוא מתכן הפעם לעשות אחרת? אז אני חושב שזה שלושה דברים שאנחנו יכולים להתקדם בהם. חלקם זה תיקון של טעויות קודמות, וחלקם זה דברים שבינתיים קידמנו דברים שהתקדמו. אני אתחיל בעצם בדבר הראשון, זה הנושא של בעצם ההיענות של, או הפתיחה של, פתיחת הסגר, היא צריכה להיות הרבה יותר איטית. וזה אנחנו מבינים, ואני חושב שגם הציבור למד שבאמת זה... צריכים להתכונן לאורך רוח. אז צריך להתכונן לאורך רוח ולעשות זה לאט, בשילוב של כמובן יחד עם היענות הציבור. זאת הנקודה הראשונה של המגבלות, שהן בעצם ייפתחו לאט לאט. הנקודה השנייה היא נקודת מפקדת אלון, מפקדת אלון של פיקוד העורף, שבאמת היא נבנתה, הם קיבלו הוראה משר הביטחון להיות מוכנים כבר ב-15 באוקטובר, זאת אומרת מיד לאחר החגים, ובהחלט יוכלו לסייע בכל נושא של בלימת ההתפשטות. והדבר השלישי שאנחנו מסתכלים עליו זה הנושא של מוכנות בתי החולים. בסוף מוכנות בתי החולים, מהרגע הראשון אנחנו נערכים, זה לוקח, זה תהליך שלוקח זמן. אני רוצה לשאול אותך פרופסור גרוטו על ועדת הקורונה, ועדה שבסופו של דבר קמה בכדי לעזור להתמודד עם התפשטות הנגיף. אתה היית שם כמה פעמים, ספגת ביקורת לא פשוטה, מאנשים שבסופו של דבר טעו בערכות שלהם ואתה צדקת. תראה, אני באתי לשם גם לוועדה, ובכל המקומות שאני נמצא, גם בדיונים בתוך הממשלה ובוועדות הכנסת, אני מציג את הצד המקצועי. אז אני חושב שזאת העמדה המקצועית, ובאמת, אם היא הוודאות שישנה, זאת אומרת, אם מתווכחים באיזה נקודת זמן, אם זה יעלה או יורד, ואני אומר, לפעמים אני לא יודע, אבל... בסופו, אתה התנגדת ללכת לסגר, ואם אתה בעצמך מבין ואומר, אין מנוס היום מללכת לסגר, כנראה שאתה עם הידע המקצועי שלך צדקת, והיום אנחנו רואים פוליטיקאים מעל בימת הכנסת שאומרים לא צריך ללכת סגר, ויש כאלה שאפילו מגדילים ואומרים לציבור לא לענות. זה לא מכעיס אותך? אז דברים כאלה כן מכעיסים. זאת אומרת, כאשר באים ואומרים שאם זה פוליטיקאים או גם רופאים יש כאלה, וגם אפידמיולוגים, וגם מדענים שחלקם אינם מדענים בכלל בתחום הבריאות, באים ואומרים, תראו, יש פה מצב שלא צריך סגר. אז עכשיו, זה, על זה, באמת, אני הייתי אחרוני, מתנגדי האחרוני, או מתנגדי הסגר שבסוף נשבר ממש ברגעים האחרונים שלפני זה, ואז קיבלנו את ההחלטה בעצם להמליץ על הדבר הזה. באיזה רגע אתה כמתנגד לסגר הבנת? ברגע ש א', זה היה שני רגעים בעצם, אחד מהם זה היה פגישה עם מנהלי בתי חולים, שבהם כל בית חולים סיפר מה המצב אצלו, בצורה אמיתית, בלי שום לחצים. הבנת אלא... שהמצב חמור. הבנתי שהמצב חמור במרבית בתי החולים, לא כולם. הבנתי שהם לא קורסים, המילה קורסים היא לא מילה נכונה. הם פשוט נמצאים במצב שעוד מעט שיגיעו עוד חולים, לא יוכלו לקבל את החולים. לא יהיה לאן לשלוח אותם. וכמובן שהם יכולים לעשות עוד ולבנות עוד תשתיות. כן, אנחנו עכשיו רוצים לעבור למסיבת עיתונאים שמכנס ראש הממשלה נתניהו, הנה. הסגר הזה חשוב, הסגר הזה מתבקש, ובסגר הזה נעמוד כולנו יחד. מיד אוסיף דברים בנידון. גם כשהייתי בוושינגטון, עסקתי בכל רגע אפשרי במשבר הקורונה, כולל עם ידידי סגן הנשיא מייק פנס, שמופקד על ענייני הקורונה בארצות הברית. דנתי איתו על שיתוף פעולה חשוב בין ישראל לארצות הברית בנושא זה. בוושינגטון עשינו היסטוריה. קוננו שני הסכמי שלום היסטוריים, עם איחוד האמירויות ועם בחריין. את הפירות הראשונים של ההסכמים הללו נראה כולנו יחד מהר מאוד, וכמובן שהם גם יעמדו לדורות. כבר היום הודיעה סוכנות ההשקעות של אבו דאבי על כך שהיא פותחת סניף ראשון בישראל. כך נראה שלום אמיתי, שלום תמורת שלום. אנחנו פתחנו עידן חדש של שלום במזרח התיכון. הניסיונות של איראן והגרורות שלה בעזה ולבנון למנוע את התרחבות השלום, הניסיונות הללו לא יועילו. נקה בכל מי שיפגע בנו, ונרחיב את מעגל השלום עם מדינות נוספות, ואני כבר מודיע לכם, תהיינה מדינות נוספות. כמובן שמיד אחרי הנחיתה שלי בארץ,
הסתערתי על המשימות שלפנינו, שתיים הן, הכלכלה והבריאות. במישור הכלכלי אנחנו מודיעים הערב על עוד תוכנית סיוע חשובה, חשובה לכם אזרחי ישראל, חשובה לעסקים במדינת ישראל. אנחנו ניתן מענקים לשימור עובדים, נרחיב את ההלוואות בערבות מדינה, נקדים את תשלומי המענקים, ניתן מענק הוצאות קבועות לעסקים שנפגעו ב-25% ומעלה, לא רק ב-40%, 25% ומעלה, ושר האוצר ישראל כץ הרחיב בעניין. אני מוסיף גם שאנחנו במקביל נקצץ משכר הבכירים, כי כולנו חייבים לשאת בנטל. אנחנו מסוגלים לעשות את כל זה, משום שהכלכלה שלנו במצב טוב יותר מרוב כלכלות העולם. אני מזכיר לכם שבגל הראשון של הקורונה, היינו מהמדינות הראשונות שסגרו את הגבולות ושהטילו סגר. ולכן גם היינו מהמדינות הראשונות בעולם שיצאו מן הסגר ופתחו את הכלכלה. בזכות ההחלטות הנכונות שקיבלנו, התחלואה הקשה והתמותה בישראל היו מהנמוכות בעולם, והכלכלה שלנו נפגעה הרבה פחות מרוב המדינות המפותחות בעולם. כלכלות אירופה נפגעו פי שניים מאיתנו. הגל השני של הקורונה שהגיע אלינו מכה במדינות רבות בעולם. כמעט בכל מדינות אירופה פתחו את הכלכלה והתחלואה ירדה. ולכן עכשיו המדינות הללו מטילות הגבלות, כולל סגרים מקומיים. אתן לכם דוגמה, באוסטרליה למשל, הטילו סגר על מדינת ויקטוריה. בויקטוריה יש 6.6 מיליון תושבים, השטח שלה גדול באופן משמעותי מזה של מדינת ישראל. זה מה שמדינות עושות. ואני מעריך שכולן יגיעו בסופו של דבר להחלטה הקשה שאנחנו עומדים בפניה, האם להטיל סגר כללי, ולדעתי רובן יצטרכו בלית ברירה לעשות זאת. כי אני אמרתי לכם, ברגע שפתחנו את הכלכלה, שזה יעבוד כמו אקורדיון. פותחים כשהתחלואה יורדת וסוגרים כשהתחלואה עולה. וקבענו מראש שאחד הקריטריונים להטלת מגבלות ולסגירה יהיה תלוי בדגל אדום שתניף מערכת הבריאות. היא הניפה את הדגל הזה בשבוע שעבר. ולכן אנחנו מטילים את הסגר שחל ממחר בשתיים אחר הצהריים. אמנם מדובר בסגר, אבל יש סגר ויש סגר. אנחנו עדיין עשינו את כל המאמצים, כולם, כדי לאזן בין הצרכים הבריאותיים לצרכים הכלכליים. ועם זאת, ביומיים האחרונים, אנחנו עדים לעלייה מדאיגה נוספת בתחלואה, ובהמשך הגידול של מספר החולים הקשים. ולכן קיימתי היום שיחה ארוכה עם שר הבריאות יולי אדלשטיין, עם הפרויקטור פרופסור רוני גמזו, ועם המומחים המקצועיים. שאלתי אותם שאלה אחת, האם המצב הזה מחייב אותנו להדק עוד יותר את המגבלות? ואגב, אני רוצה להגיד לכם, זה לא הייתה שיחה מורטת עצבים, זה הייתה שיחה עניינית בדיון רציני ומעמיק מאוד, שהתנהל בין אנשים רציניים. עכשיו, אני מעריך לאור השיחה הזאת, שבמצב התחלואה הזה, וכפי שהמליצו רבים מהמומחים, ייתכן שלא תהיה לנו ברירה, אלא להחמיר את ההנחיות. אני כמובן אדון עם חבריי, עם בני גנץ ועם השרים, אדון איתם בצורה עניינית ואחראית, אבל אני כבר אומר לכם, אני לא אטיל סגר סתם על אזרחי ישראל, ואני לא אהסס להוסיף הגבלות אם יש צורך בכך. אנחנו שוקלים כל דבר בכובד ראש ובאחריות, במלוא אחריות. שר הבריאות יולי אדלשטיין יתייחס לכך בעוד דקה קצרה. החובה והאחריות שלי כראש הממשלה היא לשמור לא רק על הבריאות שלכם, לשמור על החיים שלכם. ואם יש עלייה גיאומטרית, אני רוצה שתבינו מה המשמעות. זה לא רק חוסר נוחות, זה לא רק הרבה חולים קשים. זה מצב שגם אחרי שהוספנו את המיטות והוספנו, גם אחרי שהוספנו את כלי ההנשמה הדרושים והוספנו מכונות ההנשמה, גם אחרי זה הצוותים בסוף, ואחרי שהוספנו את הרופאים, ואחרי שהוספנו את האחיות, בסוף הצוותים לא יכולים לעמוד בקצב, יש גבול לזה. ואז מספר המתים עולה מהר.
וכשהוא עולה מהר, כולכם תבואו ותשאלו, רגע, למה לא עשיתם משהו בעניין הזה? כי תמיד קל להסתכל במראה לאחור, בראי לאחור, אבל התפקיד של מנהיגים זה להסתכל קדימה. ולפעמים גם כשלא רואים, לשאול את השאלות הנכונות ולקבל את ההחלטות הקשות. אני לא אסס לקבל אותם יחד עם חבריי השרים. אבל יש לי שתי הנחיות חשובות שהן עומדות כל הזמן. הן לא משתנות. והן קובעות במידה רבה את המשך דרכנו. שתי ההנחיות החשובות ביותר הן לעטות מסכות ולמנוע התקהלויות. למנוע התקהלויות, לעטות מסכות. עד שנשיג את החיסון. בזה אין פשרות. וככל שמדינות ואוכלוסיות עושות את זה, ככה נדרשות פחות לעשות צעדים קשים. זה כבר נבדק, זה הוכח. אני מבקש מכם, כולם, להתגייס למשימה הזאת, לשתי המשימות הללו, משום שהן חשובות יותר מכל החלטה שאנחנו נקבל. זו החלטה שכל אחד ואחד מכם מקבלת בחיים שלה למען אלה שאתם אוהבים, אלה שהם חשובים לכם, ולמען כל אזרחי ישראל. אני חייב להגיד לכם, אמרתי, עד שימצא החיסון, היום, אחרי שקיימתי שיחות עם מדינות שונות לגבי חיסונים והשגתם, אני מאמין שאנחנו מתקרבים ליום הזה, אם כי אני גם מדגיש, זה ייקח עוד זמן. זה ייקח עוד כמה חודשים עד שנראה את החיסונים הראשונים, ואחר כך זה ייקח גם זמן עד שנקבל אותם, ואני פועל יחד עם שר הבריאות לקבל אותם מהר, אבל זה ייקח זמן, אבל זה נראה בעין, דבר שלא יכולתי להגיד לכם לפני כמה שבועות ולפני כמה חודשים. אזרחי ישראל, אלה ימים של מאמץ לאומי משותף לכולנו. הדבר המרכזי שאני אומר לכם, זה שהבריאות והכלכלה הם בידיים שלנו. וזה הזמן לאחריות, לאחריות אישית ולערבות הדדית. כי ננצח את הקורונה, אבל רק יחד ננצח את הקורונה. ובכן, בעזרת השם, ננצח. שנה טובה ובריאה לכולכם. שר האוצר, בבקשה. אזרחי ישראל, ערב טוב לכם. אנחנו, נבחרי הציבור, מחויבים קודם כל בדוגמה אישית. ולכן החלטתי שבפתח התוכנית הכלכלית שאביא לממשלה ביום שני, תהיה קודם כל החלטה על הפחתת שכר השרים, סגני השרים, חברי הכנסת, כשם שאנחנו מצפים גם מגזרים אחרים לעשות. הדוגמה האישית היא היסוד הראשון בערבות ההדדית ובצעידה ביחד לקראת טיפול בקשיים שכולנו עוברים יחדיו. אנחנו פרסנו רשת ביטחון כלכלית בסך 90 מיליארד שקלים כדי לסייע לשכירים, למובטלים, לעצמאים, לבעלי עסקים. ואני יכול לומר לכם בגאווה שרשת הביטחון הכלכלית עובדת היטב. בדיוק כמו שהתחייבתי, אני מלווה באופן אישי את הביצוע ובודק ומוודא שהכל מתנהל על פי מה שהובטח. והיום המענקים ניתנים, התשלומים ניתנים, וגם כן, כל המובטלים, מאות אלפי מובטלים, שהם מובטלים בניגוד לרצונם ולמה שהיו רוצים לחזור ולעבוד, מקבלים למשך שנה קדימה, עד אמצע השנה הבאה, גם את אותם דמי אבטלה. ואם עכשיו יאלצו נוספים עקב הסגר לצאת לחל"ת, גם הם יקבלו את אותם התשלומים וידעו שיש להם רשת ביטחון מטעם מדינת ישראל. לאחר ההחלטה על הסגר, אנחנו החלטנו בהצעה אחת עם ראש הממשלה, לתגבר ולהאיץ את רשת הביטחון הכלכלית. הרשת עובדת היטב, היא מסוגלת לטפל באותם עסקים, אבל החלטנו לתגבר אותה כדי לאפשר לעוד עסקים שיקלו לקשיים כרגע ולמגבלות ליהנות מרשת הביטחון. ולכן, בתוכנית עצמה, יש הורדה של סף הרף לסיוע ל-25% במקום 40%. עסק שיפגע ופעילותו תפחת ב-25%, הוא כבר ייהנה מהמענקים האישיים ומהמענקים הקבועים שהוא מקבל כדי לסייע לעסק להתנהל. וסעיף אחר לא פחות חשוב, כל העסקים
שיפגעו ב-25% ירידה במחזור, הם יקבלו את מלוא ההשתתפות מטעם המדינה בתשלומי הארנונה היקרים שהם משלמים היום כסדרם. הדברים האלה הם באים בנוסף להקדמת מענקים. אנחנו פועלים עכשיו עם רשות המיסים, שממש בימים האלה ניתן מקדמות לאותם עסקים על חשבון מענקי ספטמבר ואוקטובר, שיגיעו אליהם עוד פעם מעט, עוד מעט בפעימה השלישית, כדי שיהיה להם קל. אנחנו גם הנחינו את רשות המיסים לפעול מול כל האנשים שצריכים לשלם מע"מ על מנת לפרוס להם במידה ויהיה צורך, וסכום עצום של 500 מיליון שקלים שכרגע שולמו כמקדמות ומבקשים להחזיר אותם, יועברו בימים הקרובים אל בעלי העסקים כדי להקל עליהם. בנוסף לזה החלטנו על צעד מאוד חשוב. אנחנו לא רוצים שהמעסיקים ישחררו את העובדים כרגע לחל"ת. אני נאבקתי באופן אישי כדי להשאיר את העסקים במגזר הפרטי פתוחים, אלה שלא מקבלים קהל, שיעבדו במלוא העוצמה לפי התו הסגול. ולכן אנחנו מצפים מבעלי עסקים היום לשמור את העובדים, וכדי לעזור להם החלטנו לתת תמריץ מיוחד בסך 5,000 שקלים למי שישמור את העובדים בחודשים ספטמבר, אוקטובר, בפעילות שכרגע קורית ובסגר ההתחלתי, ישמור אותם לפי טבלה שקבענו, שאפשר יהיה לראות אותה, יקבל מענק על כל עובד שהוא ישמור מעל 80%, 70%, 60%, 40%, בהתאם למצב העסק עצמו, כדי שתהיה כאן ערבות הדדית, כדי שהעובדים יישארו במקומות העבודה ולא יוצאו לחל"ת. אני גם החלטתי לפעול לביטול הסעיף בנושא האבטלה, שאם היא יורדת מ-10%, אז מקזזים בדמי האבטלה. לא נקזז, נדחה את הסעיף הזה כדי שימשיכו לטפל. הגדלנו את ההלוואות ב-18 מיליארד שקלים. ובנוסף לזה שני דברים. כדי שלא יהיה רק סיוע שהוא חשוב, אלא שנערך להחזרת הצמיחה ופעילות המשק, אנחנו עושים עכשיו שני דברים שיהיו בתוך ההחלטה. הדבר הראשון, תוכנית מתומרצת בקנה מידה רחב להכשרה מקצועית ולתעסוקה. אני רוצה שעשרות אלפי עובדים שנמצאים בחל"ת והיו בשכר נמוך, שהם יעברו הכשרה מקצועית בתקופה הזאת ויעברו לעבוד בהייטק ובמקצועות מכניסים, כדי שהם יהיו עם שכר גבוה בסוף המשבר הזה. אנחנו ננצל את המשבר כדי לשפר את מצבם. והדבר האחרון, אנחנו הולכים להביא סדרת חוקים, חוקים של רפורמות וחוקים שמעודדי צמיחה, כדי שכלכלת ישראל היא תיערך לסיום המשבר הזה, על מנת שכשיסתיים המשבר הרפואי נוכל לחזור ולהמריא ולהיות מדינה מובילה בעולם בתחום הכלכלי. אני קורא לכולם, בואו ביחד נעבור את המשבר הזה. כל אחד מאיתנו יקפיד על עצמו ועל הסובבים אותו כדי להקפיד על הכללים. אם כל אחד יקפיד על הכללים, לא תהיה קורונה. ואני יודע שהולכים כאן לתהליך לא קל. אני יודע, כולנו הולכים לעבור את זה ביחד. אני יודע שקשה לכם, אני יודע שקשה כלכלית, אני יודע שקשה בריאותית. תפקידי לתת גיבוי כלכלי לכל המהלכים הבריאותיים, ואנחנו דנים בהם לפי ההתפתחויות. אנחנו יכולים להחזיר את מדינת ישראל, ונחזיר אותה עד אמצע השנה הבאה, ואני מקווה מוקדם יותר, להיות מדינה שמתפקדת לחלוטין. דיבר ראש הממשלה על הסכם השלום. השלום הזה הוא קודם כל שלום כלכלי, ואנחנו עובדים היום על חיבור הרכבות, אותו פרויקט שגם קידמנו ביחד. היום הוא נכנס כחלק מתוכנית הסדר השלום הזה, לחבר את המפרץ לנמל חיפה, למדינת ישראל, עם עוצמה כלכלית אדירה של תובלה ושל פיתוח כלכלה. אנחנו כבר עובדים על הדברים האלה. יש לנו המון דברים, יש הייטק, יש תשתיות, יש המון דברים, יש תקשורת, אנחנו פסי תקשורת, אנחנו הולכים לקדם את זה ביחד. צפוי לנו עתיד טוב וחזק, כדי להגיע אליו מהר, להגיע אליו חזקים, עם פחות סבל, פחות קורבנות. בואו ביחד נעבור את זה בחזית הבריאותית, בחזית הכלכלית, כדי להוביל את כולנו לעתיד טוב יותר. אני רוצה לאחל לכם בהזדמנות הזאת שנה טובה
לכם ולכל המשפחות שלכם ולכל עם ישראל ומדינת ישראל. תודה רבה לכם. אזרחי ישראל, מחר בשעה 2 אחר הצהריים ייכנסו ההגבלות לתוקף. בהגבלות האלה ניסינו לאזן, להשטיח את העקומה, אבל גם לשמור על הפן הכלכלי. עכשיו כבר ברור, זה פשוט לא מספיק. אנחנו כרגע עם נתוני תחלואה שמחייבים אותנו לעשות צעדים נוספים. אם ניקח את פתיחת שנת הלימודים, אנחנו נקבל את הנתונים שאומרים שמאז 1 בספטמבר יותר מ-700 גנים ויותר מ-130 בתי ספר נסגרו, וזה לא כולל את הערים האדומות בהם מערכת החינוך הייתה סגורה. בעיצומה של המלחמה הזאת, הלב שלי כואב על כל אנשי העסקים שמאבדים את פרנסתם, על כל האזרחים שנפגעים, על ההורים שלא יכולים לשלוח את הילדים לבית הספר. כן, גם לי יש ילדים בבית שלא ילכו לבית הספר. אבל צריך להבין, אם לא נעשה עכשיו כולנו ביחד את הצעדים הדרושים, הנגיף ימשיך להשתולל, התחלואה תמשיך לעלות, יותר חולים קשים יגיעו לבתי חולים. אנחנו כבר היום הגענו לכמעט 600 חולים קשים שמאושפזים, זה יגרום ליותר ויותר תמותה. זה גם מקום לומר מילה על הצוותים הרפואיים. לומר להם ודאי מילת תודה, הם עושים עבודת קודש, אבל הם גם משלמים את המחיר. לא רק מחיר של עייפות, לא רק מחיר של שחיקה. כרגע 3,500 אנשי צוותים רפואיים נמצאים בבידוד, ועוד 1,300 חולים בקורונה. דמיינו לעצמכם איזה עומס נוסף זה יוצר במערכת הבריאות. יש לנו עכשיו שתי דרכים לפעול. או לחפש אפשרות להתחמק מההנחיות של משרד הבריאות, או לשמור על הבריאות. מן המצב הקשה הזה אנחנו יכולים לצאת רק יחד, רק אם כולנו נזכור שהמאמץ להיאבק בנגיף הקורונה הוא מאמץ לאומי. הוא לא שייך למגזר זה או אחר, לא לקבוצת אוכלוסייה זו או אחרת. אנחנו כולנו ביחד צריכים להבין שבמאבק הזה שומרים על עצמנו ושומרים גם אחד על השני, על כל הקרובים לנו ביותר. אזרחי ישראל, אנחנו בפתח שנה חדשה. אני לא חושב שאי פעם ערב ראש השנה רציתי לברך בכוונה יותר חזקה את הברכה המסורתית, תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה. שנה טובה לכולנו. הנה הדברים שאמרו ראש הממשלה, שר האוצר ושר הבריאות, מסכמים את ההתמודדות שלהם מול הקורונה וקוראים לציבור להישמע להנחיות ולא להפר אותם. בואו נראה עכשיו תמונות מהכותל המערבי בשעה זו, בשידור ישיר. לא נשכח שראש השנה, אנחנו רואים את הקפסולות מוכנות לתפילות. המדינה שלנו מתמודדת עם, העולם כולו מתמודד עם מגפה קשה. אנחנו יודעים שההתמודדות של הממשלה, של מערכת הבריאות, היא דרך האמצעים שעומדים לרשותם. סגר, הגבלת תנועה, אומרים לנו לא להתקהל. אבל יש עוד משהו שאולי יכול לעזור, וזה תפילות. שלום לאבי שמיד.
שלום וברכה, שרה. אז כל ה... אתה יודע, יש כל מיני חזיתות אל מול הקורונה, ואתה חוזר ממשדר מיוחד שעשינו כאן בערוץ 20, שמה ישראל. נכון, אז ראינו שיש מי שבכותל המערבי ממש מנצל את השעות האחרונות לפני הסגר כדי לשפוך תפילה לריבונו של עולם, לבקש על כל מה שאפשר לקראת השנה החדשה, ויש מי שמתאחד ומתפלל. חמש אחר הצהריים אנחנו עשינו תפילה המונית בכלל העולם, אנחנו הודענו על כך שאנחנו נשדר אותה בשידור ישיר, ואכן כך קרה, יחד עם הרב הראשי לישראל, הרב לאו, ועוד המון קהילות מכל העולם, מכל רחבי העולם, שהצטרפו אלינו לתפילה המונית של שמה ישראל. אבל כל... הפסוק הזה, הפסוק שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, יש בו עוצמה של דורות. בהחלט. זה בעצם הפסוק ש... כשאתה אומר ליהודי, מתחיל שמה ישראל, הוא כמעט תמיד ידע לומר את ההמשך. נכון מאוד, ואני חושב שהפסוק הזה באמת, וכך דובר גם בכנס, ככה ברגעים המרגשים שלפני אמירת השמה ישראל, והכנס הבאמת מאחד הזה, דיברו על המושג שמה ישראל כמושג שהולך עם עם ישראל לאורך כל הדורות, מלווה אותנו גם בעיתות תפילה וגם בעיתות מצוקה, וגם בזמנים מאוד מאוד קשים שהיו לעם ישראל, אנחנו יודעים שהרבה מאוד יהודים עם הפסוק הזה גם סיימו את חייהם, וגם הרבה יהודים גם מקדישים אותו בכל יום, פעמיים ביום כשאומרים אותו בתפילות. את המשדר הזה באמת, אני חושב שזה משדר מאוד ייחודי, הצלחנו לעשות באמת בסיוע של הרבה מאוד אנשים, וגם הרבה קהילות בעולם שהתקבצו והתאספו כולם לשעה המדויקת הזו לאמירת שמע ישראל. אז בוא נראה חלק מהמשדר, ואחר כך אתה תשב כאן ותמשיך את זה, את השידור מכאן. תודה רבה אבי, ושתהיה שנה טובה. שנה טובה. ובשורות טובות. טובה וחתימה טובה לכל עם ישראל. בבקשה, שנה טובה.